אני דוד ואני מחכה לבמת הזוג שלי, אבל משום מה היא לא מגיעה. אוקיי, היום, ילדים קטנים ומוזרים, אנחנו היום נראה מה לא לעשות בדייט הראשון. היום דוד ילך לדייט עם זונה מסוג כלבה. זאת פלוטו, הכלבה. פלוטו תראי לנו איזה יפהפייה את. היא זכתה בתור במלכת היופי. יש לכם טישו? לא, פלוטו לא. טוב, אוקיי, בואו נעבור לדוד. א' כל, לא באים עם הדייט הקודמת שלך לפגישה. ב', מומלץ מאוד, איך קוראים לזה? להתלבש כראוי ומתאים לפגישה. הוא גם שכח את הנעליים. לא מרביצים לדייט שלך עם מחבט פינפון. גם לא באים לשם בחולצות תאומות, במיוחד כשאין לך נעליים. מומלץ מאוד להגיע עם רכב נאה ומסודר, אבל לא לשחק איתו גם. רגע, לא עברנו על הסעיף הזה. אני רואה שיש לך נעליים עכשיו. גם אל תביא את האמונה שלך לפגישה שלך. בודה is good, בודה is great. מומלץ מאוד לא להיות גיי גם, במיוחד אם זו פגישה עם בת, ולא לשכב עם אחותה. לא לעשות פגישה בתעשייה מסחרית בלבד. Bye now, Bowles. אחרי שעקבתם אחרי החוקים שלנו, אתם מוכנים ומזומנים לדייט.